ערב טוב וברוכים הבאים לתוכנית הדוח. בספטמבר 2022, שנה לפני הטבח, התייצב ראש אמ"ן האלוף אהרון חליבה באוניברסיטת רייכמן, קודש הקודשים של הדיפ סטייט הישראלי, ואמר את הדברים הבאים. אמרתי בפומבי, בהיותי ראש אגף המבצעים, שאני צופה שהשקט אחרי שומר חומות יימשך 5 שנים, ולמרות מבצע עלות השחר, אני עומד מאחורי האמירה הזאת, ואני אומר אותה עם, לא עם גרגר של מלח, עם הרבה גרגרים, כי זה תפקידי, תמיד להטיל ספק ותמיד לחפש את הדעה האחרת. לפני שנה וחצי חליבה חזה שקט ארוך שנים, הגיוני. ובכל זאת, מה כן הטריד בזמנו את המעריך הלאומי? אבל אני חושב שבכלל כדאי לכולנו בכנס מהסוג הזה לשאול שאלות על המגמות העתידיות. ואנחנו חיים בעולם מורכב, משבר אקלים, הסכמים שנעשים על אנרגיה, על מים, על מזון, על טכנולוגיה של מזון, הם מה שיכול לחזק נכסיות מעבר לעוצמה הביטחונית שהיא חשובה מאוד. זה מה שהביא את הסכמי אברהם, זה מה שיכול לייצר יציבות לעתיד לבוא, ובכדאי שבזה נתמקד. זה יכול לנצח את איראן וטרור ורדיקליות יותר מכל דבר אחר, לפחות על פי הבנתי. פחות על פי הבנתו, איך לא חשבנו על זה קודם? מה שיצור את איראן, את הטרור האסלאמי, את הג'יהאד, זה לא מודיעין איכותי, אלא חטיבה של קומפוסטים בלתי מאוישים, והקמה של סיירות אקולוגיות שילחמו באויב מספר אחת של מדינת ישראל, ושל הדולפינים, שקיות ניילון. כן, הבעיה היא לא החור בגדר, הבעיה היא החור באוזון. התחוממות כדור הארץ אכן מטרידה, אבל בחיית, מה הקשר בין קרחונים שנמסים עשרות אלפי קילומטר מכאן לאחריות של האיש שעומד בראש המערך המודיעין הצבאי של מדינת ישראל להתריע בפני מלחמה? ואני אגיד לכם מה הקשר, בערך כמו הקשר בין מכתב ההתפטרות של חליבה למושג אחריות. דבר ראשון, חליבה לא לקח שום אחריות. המילה כישלון לא מופיע במכתב המנוסח היטב שלו. הוא גם לא התפטר, אלא רק הודיע שיעשה זאת בתום השלמת שלב התחקירים. יותר מורפל אפילו מהתחזיות המודיעיניות שלו. כל זה לא מנע מהשופרות להפוך את המכתב של חליבה למסמך היסטורי, או כפי שנדב אייל הגדיר אותו, מופת של קבלת אחריות. רונן ברגמן החריף את הפרסה כשטען שחליבה בכלל לא קשר, הוא התריע, אבל איש לא רצה להקשיב. מעניין מי היה אותו האיש. נגדת מוערכת שמצליחה להגיע במהלך הדרך אל התוכנית המבצעית של חמאס כפי שהתממשה בשבעה באוקטובר. בסוד העניין היא מכניסה גם את המפקד הישיר שלה, הוא נרעש מן הממצאים הללו שבועות בודדים לפני ההתקפה, הוא מבטל חופשה עם משפחתו באילת כי הוא שומע שראש אמן מגיע לביקור בבסיס שלהם והוא חייב להציג לו את הממצאים. ראש אמן שומע, מבטל את דבריו, ולכן זה לא עובר הלאה גם לרמטכ"ל וגם לראש השב"כ. כי זה לא במוקד. חוממות גלובלית, חביבי. כעת נעבור לסיפור אחר, על קצין בכיר אחר, אלוף משנה דביר חבר, שבשבוע חולף עבר משפט שדה בכיכר העיר בעקבות הפרישה המיידית והמאכזבת שלו מהצבא, כפי שניסחו זאת בתקשורת, מהדלפות הצבא. דובר צה"ל לשעבר, רבי בניהו, צייץ כך. דביר חבר סוכם לפרישה לפני המלחמה, ביקש להתמודד על תפקיד נספח צבאי בחו"ל, ולא עלה לאשכול הסופי. ביקש לימודים, ולא אישרו לו ללמוד לפני פרישה. במלחמה התייצב, החליף את מפקד יחידת רפאים, ביקש להתמנות לקבוע ומינו אחר, הודיע על פרישה מיידית. דביר חבר סוכם לפרישה לפני המלחמה, אחלה. ותושבי הדרום סוכמו להמשיך לחיות לפני המלחמה. מאז קרו כמה וכמה דברים. ואין נגיד שסוכם עם דביר חבר פרישה לפני המלחמה. היכן לדעתכם בילה דביר חבר בחודשים האחרונים, מאז שפרצה המלחמה? אז ככה, בבוקר השבעה באוקטובר, חבר התנדב להחליף מיד את אלוף משנה רועי לוי, מפקד היחידה הרב-ממדית, שנפל. במשך חודשים ארוכים חבר הוביל את היחידה הרב-ממדית לעמידה בכל משימותיה, בהצלחה כבירה. חבר לחם בגבורה תוך סיכון חיים יומיומי. היחידה בפיקודו חיסלה עשרות אם לא מאות מחבלים, ולא ספגה ולו הרוג אחד. ומכאן לנסיבות הפרישה המיידית המאכזבת מאוד. כפי שפרסמו ידידיי ארז תדמור וחנן עמיור, לאחר סיום שלב א' של התמרון, וכשידע שמונה קצין להחליפו, חבר ביקש להעביר לו את הפיקוד על היחידה הנלחמת, ככה צריך. אבל הקצין שהיה אמור להחליף את הקצין שמחליף את חבר, לא רצה להפסיק את חופשת הלימודים שלו. בתגובה התבקש חבר להוביל את היחידה גם לשלב ב' של התמרון.
הוא הסכים כמובן. חלפו עוד שבועות, חודשים ארוכים של מלחמה קשה, וחבר המשיך להילחם בגבורה למרות שידע שהוא לא מסוכם להמשך. הוא גם סיכן את חייו יום יום שעה שעה, למרות שידע שהוא לא קיבל המשך. לאחר סיום שלב ב' של התמרון, חבר פונה שוב אל מפקדו הישיר. מפקד זרוע היבשה ואמר לו, הסתיים שלב ב', אין לי חייל בתוך הרצועה, מבקש שחרר אותי לתפקיד, אותו מילאתי לפני המלחמה. המקרה של חליבה וחבר הוא הסיפור של צה"ל. מצד אחד מפקד שבזמן מלחמה עומל על מסמך משפטי כדי לקסטח את עצמו, מצד שני קצין גיבור שסיכן את חייו יום יום כבר חצי שנה, ובתמורה זוכה לתלייה בכיכר העיר. וזה גם הסיפור על החוצפה של הרמטכ"ל הכושל בתולדות ישראל לנסות למנות בחטף ראש אמ"ן ואלוף פקמ"ז. פיקוד מרכז. וחבר לא לבד. הסיפור שלו הוא סיפורם של קצינים רבים וטובים. כמו אופר וינטר, אבינו הממונה, נוחי מנדל ועוד ועוד. יתרונות? מוכנים להקריב את המדינה, את חייהם למען המדינה. חסרונות? התקפיים? סכין בין השיניים ו... חופשי כיפה. חיילי כיפות משפיעים על החילונים באופן שבו מנהלים כיבוש באורח כמעט נורמלי. מבחינתם זה נורמלי. ככה הם חונכו. תגיד, כשאתה רואה סרט של תלמידי ישיבת הר ברכה השבוע בגיוס אוגוסט, מתגייסים לגולני, ורוקדים בבקו שמחים, לך זה עושה רע. ודאי, ודאי. אני חושב שזה חלק מהגיוס שלהם. הם באופן כללי הולכים לצבא של אליאור עזריה. אחת הסיבות שאני חי פה זה כדי בסופו של דבר לסלק נגעים כמוכם.